פרק נ"א. כה אמר אדוני, הנני מעיר על בבל ואל יושבי לב קמאי רוח משחית, ושלחתי לבבל זרים וזרוה, ויבוקקו את ארצה, כי היו עליה מסביב ביום רעה. אל ידרוך הדורך קשתו, ואל יתעל בסריונו, ואל תחמלו אל בחוריה, החרימו כל צבאה, ונפלו חללים בארץ כסדים, ומדוקרים בחוצותיה. כי לא אלמן ישראל ויהודה מאלוהיו, מאדוני צבאות, כי ארצם מלאה אשם מקדוש ישראל. נוסו מתוך בבל, ומלטו איש נפשו, אל תדמו בעוונה, כי עת נקמה היא לאדוני, גמול הוא משלם לה. כוס זהב בבל ביד אדוני, משקרת כל הארץ, מי ינשתו גויים, על כן יתהוללו גויים. פתאום נפלה בבל ותישבר, הלילו עליה, כחו צורי למכאובה, אולי תרפה. ריפינו את בבל ולא נרפאת, עזבוה ונלך איש לארצו, כי נגע אל השמיים משפטה, ונישא עד שחקים. הוציא אדוני את צדקותינו, בואו ונספרה וציון את מעשה אדוני אלוהינו. הברו החיצים, מילאו השלטים, העיר אדוני את רוח מלכי מדי, כי על בבל מזימתו להשחיתה, כי נקמת אדוני היא נקמת היכלו. אל חומות בבל שאו נס, החזיקו המשמר, הקימו שומרים, הכינו העורבים, כי גם זמם אדוני, גם עשה את אשר דיבר אל יושבי בבל. שוכנתי על מים, רבים רבת אוצרות בה, קיצך עמד, ביצעך. נשבע אדוני צבאות בנפשו, כי אם מילאתיך אדם כילק, וענו עליך, הידד. עושה ארץ בכוחו, מכין תבל בחוכמתו, ובתבונתו נטע שמים. לכל תיתו המון מים בשמים, ויעל נשיאים מקצה ארץ, ברקים למטר עשה, ויוצא רוח מאוצרותיו. נבער כל אדם מדעת, הוביש כל צורף מפסל, כי שקר נזקו ולא רוח בם. הבל המה, מעשה תעתועים, בעת פקודתם יובדו. לא כאלה חלק יעקב, כי יוצר הכל הוא, ושבט נחלתו, אדוני צבאות שמו. מפץ אתה לי כלי מלחמה, וניפצתי בך גויים, והשחטתי בך ממלכות, וניפצתי בך סוס ורוכבו, וניפצתי בך רכב ורוכבו, וניפצתי בך איש ואישה, וניפצתי בך זקן ונער, וניפצתי בך בחור ובתולה, וניפצתי בך רועה ועדרו, וניפצתי בך עיקר וצמדו, וניפצתי בך פחות וסגנים. ושילמתי לבבל ולכל יושבי חסדים את כל רעתם אשר עשו וציון לעיניכם נאום אדוני. הנני אליך הר המשחית נאום אדוני, המשחית את כל הארץ, ונתיתי את ידי עליך, וגלגלתיך מן הסלעים, ונתתיך להר שרפה. ולא ייקחו ממך אבן לפינה, ואבן למוסדות, כי שממות עולם תהיה נאום אדוני.
שאו נס בארץ. תקעו שופר בגויים, קדשו עליה גויים, השמיעו עליה ממלכות אררת, מיני ואשכנז, פיקדו עליה תפסר, העלו סוס כילק סמר. קדשו עליה גויים, את מלכי מדי, את פחותיה, ואת כל סגניה, ואת כל ארץ ממשלתו. ותרעש הארץ ותחול, כי קמה על בבל מחשבות אדוני, לשום את ארץ בבל לשמה מעין יושב. חדלו גיבורי בבל להילחם, ישבו במצדות, נשתה גבורתם, היו לנשים, הציתו משכנותיה, נשברו וריחיה. רץ לקראת רץ ירוץ, ומגיד לקראת מגיד, להגיד למלך בבל, כי נלכדה עירו מקצה. והמעברות נתפסו, ואת האגמים שרפו באש, ואנשי המלחמה נבהלו. כי כה אמר אדוני צבאות אלוהי ישראל, בת בבל כגורן עת הדריכה, עוד מעט ובאה עת הקציר לה. אכלני, הממני, נבוכדרצר מלך בבל, הציגני כלי ריק, בלעני כתנין, מילה חרסו מאדני, הדיחני, חמסי ושארי על בבל, תאמר יושבת ציון, ודמי אל יושבי חסדים, תאמר ירושלים. לכן כה אמר אדוני, הנני רב את ריבך, ונקמתי את נקמתך, והחרבתי את ימה, והובשתי את מקורה. והייתה בבל לגלים מעון תנים, שמה ושרקה מעין יושב. יחדיו ככפירים ישאגו, נערו כגורי אריות. בחומם אשית את משתיהם, והשכרתים למען יעלוזו, וישנו שנת עולם, ולא יקיצו, נאום אדוני. אורידם כחרים לטבוח, כאלים עם עתודים. איך נלכדה ששך, ותתפס תהילת כל הארץ? איך הייתה לשמה בבל בגויים? עלה על בבל הים, בהמון גליו נכסעת. היו עריה לשמה, ארץ צייה וערבה, ארץ לא ישב בהן כל איש, ולא יעבור בהן בן אדם. ופקדתי על בל בבבל, והוצאתי את בלעו מפיו, ולא ינהרו אליו עוד גויים, גם חומת בבל נפלה. צאו מתוכה עמי, ומלטו איש את נפשו מחרון אף אדוני, ופן ירח לבבכם, ותראו בשמועה הנשמעת בארץ, ובא בשנה השמועה, ואחריו בשנה השמועה, וחמס בארץ, מושל על מושל. לכן הנה ימים באים, ופקדתי על פסילי בבל, וכל ארצה תבוש, וכל חלליה ייפלו בתוכה. ורננו על בבל שמים וארץ, וכל אשר בהם, כי מצפון יבוא לה השודדים נאום אדוני. גם בבל לנפול חללי ישראל, גם לבבל נפלו חללי כל הארץ. פלטים מחרב הלכו, אל תעמודו, זכרו מרחוק את אדוני, וירושלים תעלה על לבבכם. בושנו כי שמענו חרפה, כסתה כלימה פנינו, כי באו זרים על מקדשי בית אדוני. לכן הנה ימים באים נאום אדוני,
ופקדתי על פסיליה, ובכל ארצה יאנוק חלל. כי תעלה בבל השמיים, וכי תבצר מרום עוזה, מאיתי יבואו שודדים לך נאום אדוני. קול זעקה מבבל, ושבר גדול מארץ כסדים. כי שודד אדוני את בבל, ואיבד ממנה קול גדול, והמוג עליהם כמים רבים, ניתן שעון קולם. כיווה עליה על בבל שודד, ונלכדו גיבוריה, חיטתה קשתותם, כי אל גמולות אדוני שלם ישלם. והשקרתי שריה וחכמיה, פחותיה וסגניה וגיבוריה, וישנו שנת עולם ולא יקיצו. נאום המלך אדוני צבאות שמו. כה אמר אדוני צבאות, חומות בבל הרחבה ערער תתערער, ושעריה הגבוהים באש יצטו, ויגעו עמים בדי ריק, ולאומים בדי אש ויעפו. הדבר אשר ציווה ירמיהו הנביא את סריה בן נריה בן מחסיה, בלכתו את צדקיהו מלך יהודה בבל, בשנת הרביעית למולכו, וסריה שר מנוחה. ויכתוב ירמיהו את כל הרעה אשר תבוא אל בבל, אל ספר אחד, את כל הדברים האלה הכתובים אל בבל. ויאמר ירמיהו אל סריה, כבואך בבל, וראית וקראת את כל הדברים האלה, ואמרת, אדוני, אתה דיברת אל המקום הזה להחריטו, לבלתי היות בו יושב למאדם ועד בהמה, כי שממות עולם תהיה. והיה ככלותך לקרוא את הספר הזה, תקשור עליו אבן, והשלחתו אל תוך פרט, ואמרת, ככה תשקע בבל ולא תקום, מפני הרעה אשר אנוכי מביא עליה, ויעפו, עד הנה דברי ירמיהו.